הנושא המרכזי שלנו היום הוא המוח האנושי, נושא שמעסיק אותך רבות, אני יודע. דיברנו על זה כמעט כל תוכנית. האיבר המרתק ביותר אולי בגוף האדם. האמת זה גם נהיה מאוד פופולרי, זה לא רק אני, אתה כל הזמן רואה כתבות על זה בכלל, מטד ועד כלכליסט, וכל מקום שתסתכל, הרבה מאוד מדברים על הנושא של המוח. המוח האנושי, ואנחנו רצינו להבין קצת יותר בעניין הזה, על חקר המוח, לשם שיחה בעניין הזה, זימנו אחד את הדוקטור אייל כהן, מרצה לחקר המוח במכון ויצמן. שלום. ערב טוב לכם. אז הרבה מדברים על זה שמה שמשנה זה בעצם המבנה הפיזי של המוח, זה נכון? זאת אומרת, יש חשיבות לאיך, יש הבדל ויש חשיבות לאיך שהמוח הפיזי, איך המוח בנוי? תראה, כי חוקר המוח מבחינתי פיזי, ובעצם נקרא לו קוגניטיבי, מחשבתי, ואפילו מה שנגדיר כרוחני, זה בעצם שתי פנים של אותו דבר. כמובן שיש גם דרגות ביניים, כלומר יש לנו את המבנה. המבנה מכתיב איזושהי פעילות מסוימת, הפעילות היא פעילות כימית, פעילות חשמלית, והפעילות החשמלית הזאת באה לידי ביטוי בהתנהגות שלנו, במחשבות שלנו, ואז בעצם כל שינוי במבנה יכול לגרור שינוי בהתנהגות. עכשיו, היו מקרים מאוד מאוד ברורים, וגם אנחנו מנצלים היום את הדברים האלה חד וחלק, אבל יש המון מקרים קלאסיים שעשו ניתוח, או נגיד מתאונה, בן אדם נפגע באזור מסוים במוח, כי שינונו את המבנה בצורה דרסטית, וההתנהגות עברה בעצם, האישיות שלו השתנתה מקצה לקצה. ומפה גם לניתוחי פרונטלובוטומי שהיו נהוגים בצורה מאוד מאוד... תסביר מה זה אומר. בעצם היו מורידים את החלק מהעונה הקדמית, לאנשים שהיו אלימים. אולי היום לא היינו מגדירים אותם אלימים, אולי היינו מגדירים אותם כ-ADHD. כן, היום זה הנורמל, כן. אבל מה שהיום נהוג לטפל ברטלין, אז במקרים הקשים, אז היו באמת עושים ניתוח מאוד רציני. הניתוח הזה היה משנה את האישיות של האנשים, אבל במידה מסוימת גם קצת מוחק אותם. הופך אותם אז יוצא שאני שלי זה המבנה של המוח שלי, כן? כאילו, אם תשנה את המבנה של המוח, אז זה ישתנה משלי. זהו, אז השאלה של הזהות היא שאלה יותר עדינה. זה שאתה משנה את המבנה, אתה בהכרח משפיע על האישיות, זה חד משמעי. השאלה אם האישיות שלך היא רק המבנה. כלומר, מן הסתם יהיו עוד פקטורים שאולי ישפיעו גם חוץ מהמבנה. כלומר, יש לנו איזושהי רשת. המוח בסך הכל בבייס שלו זה רשת של תאי עצב, עם עוד כמה תאים אחרים שדואגים להם. והרשת הזאת היא מייצרת תקשורת. התקשורת הזאת היא הבסיס להתנהגות שלנו, לתפיסה שלנו, לזיכרון שלנו. אבל אותה רשת, תחת תנאים שונים, מתנהגת אחרת. כלומר, בגלל זה אותו בן אדם יכול לקום בוקר אחד עצבני, אין לו סבלנות, החיים לא מי יודע מה, ובוקר אחרי זה הוא יכול לקום וממה זה נובע? לא הבנתי, אבל ממה זה נובע? ממה זה יכול... זה אומר שבעצם אותו מבנה, כן. עם קצת איזשהו טוויקינג של חומרים, כלומר יש לנו נורוטרנסמיטרים כמובן, שהתאים בעצם מדברים ביניהם. חלק מהשליחים האלה שמתווכים בין תאי העצב, הם מאוד מאוד קובעים לנו, או קובעים את מצב הרוח שלנו למשל. עכשיו, מצב הרוח שלנו מתבטא בפעילות החשמלית באזורים השונים במוח. אפרופו לגליזציה של סמים שדיברנו פעם שעברה. כי בעצם אם אני לוקח איזשהו כדור שמשפיע לי על המוח, אני פתאום מרגיש שאני אוהב את כולם והכל נהדר. עד כמה השינוי הזה הוא תלוי חומרים או תלוי הנסיבות שבהם הרשת מתקיימת? אני אתן לך דוגמה, נגיד תופעת הדיכאון, מאוד תלוי את מי אתה שואל. אם תשאל את חברות התרופות עם הלוביסטים והקמפיינים הרציניים, יגידו לך אתה בדיכאון כי יש לך פעילות כימית לא תקינה במוח. אם תשאל חבר'ה אחרים, יגידו לך, לא, זה הסביבה שבה אתה חי, הקשרים שלך עם האנשים, החוויות שחווית, זאת אומרת, עד כמה הרשת הזאת היא מושפעת מדברים כימיים, עד השפעה סביבתית נקרא לזה. אז עוד פעם, בדרך כלל ההקשר הוא כזה, אתה נולד עם גנים מסוימים שקובעים לך מבנה מסוים, אבל אתה גם חווה חוויות לאורך החיים שמשנים את המבנה הזה. אם אתה נולדת עם גנים שאומרים שהשינויים במבנה, כל חוויה שאתה תקבל בעצם, תחווה, תגרום לשינויים גדולים, ואם חווית חס וחלילה חוויות מאוד קשות, זה אומר שהמבנה ישתנה בצורה דרסטית, ואז יש לך סיכוי יותר גדול להגיע למצב הזה של דיכאון. כלומר, המבנה במקרה הזה הוא קשור ישירות
לשחרור של החומרים הכימיים. כשאנחנו מדברים על מבנה ברמה של הסינפסות, של הקשרים בין התאים. כלומר, אתה מדבר כל הזמן על הקשרים, זאת אומרת, שאנחנו מדברים על מבנה של המוח, אני רוצה להבין. אני קראתי פשוט על גידולים שהשפיעו על אנשים בצורה קיצונית, אבל אתה אומר שדווקא הקשרים בין התאים זה מה שחשוב? כן, גידולים זה מקרה קיצוני. אנחנו רובנו לומדים ומשתנים עם החיים, ותודה לאל לא בגלל גידולים. גידולים זה מצב שבו בעצם הרקמה נמעכת, ואז כל הפעילות משתנה בצורה לא נורמלית. אבל בעצם כל תהליך הלמידה שלנו, מגיל 0, מהיותנו עוברים, וכל החיים מלווה בשינוי מבני. ניסוי מאוד יפה שעשו, זה נתנו לאנשים להתאמן בלהטוטנות, בכדורים, במשך 3 חודשים. וראו שהאזור במוח, החלק המוטורי, שקשור לבעצם הפעלת הידיים, גדל. המבנה גדל, התנפח. פיזית גדל האזור? כן, גדל האזור. עכשיו, מה קרה שם? בגלל שהפעילות, בעצם הבן אדם הפעיל את האזור הזה בצורה מסיבית, הקשרים בין התאים נוספו וגדלו. הקשרים עצמם, הסינפסות, יודעות א', לגדול בשטח, וב', יכולות להיווצר סינפסות חדשות. וזה חלק מתהליך הלמידה. זה דבר עיקרי במוח. כאילו, קראתי בעבר שכאילו האדם מגיע לשיא הבשלות של הקשרים במוח בגיל 19 או משהו כזה, ואז משם זה הולך ויורד. ואז כל העבודה, אז אתה אומר, זה לא נכון. אל תקנה. אל תקנה. זה ממשיך לגדול. למזלנו. אוקיי, אבל מה שכן קראתי שם זה שעל ידי הרבה מאוד חוויות וגירויים, אתה יכול כל פעם לפתח קשרים חדשים, כאילו, נגיד אצל חולי אלצהיימר או דברים כאלה, אתה יכול לנסות לפתח קשרים חדשים באזורים פגומים. נכון. המזל שלנו, שהמוח שלנו הוא פלסטי. אני מבין שיש לנו תמונה של סינפסה שאנחנו יכולים לראות. נכון. כל החיים שלנו סינפסה. אז מה אנחנו רואים? אז אנחנו רואים בעצם בחלק העליון, זה קצה של בעצם החלק שהוא הפלט של תאי הצו, שנקרא אקסון. בקצה האקסון יש לנו מין פקאית כזאת, החלק השטוח. כשמגיע פולס חשמלי מתא אחד, ומגיע בעצם לקצה, וצריך לעבור המידע לתא הבא, אז יש לנו את הפקאית הזאת. ויש מרווח קטן כזה. המרווח הוא המרווח שבין התאים, נקרא מרווח סינפטי, ובעצם המידע צריך כאילו לדלג על המרווח הזה. מעניין. ובעצם הסיגנל החשמלי צריך לעבור לסיגנל כימי, ואז שם משתחררים השליחים, הנוירוטרנסמיטרים, וכשהם מגיעים לצד התחתון בתמונה, זה בעצם התא עצב המקבל של המידע, יש שוב מעבר מעוד כימי לעוד חשמלי שוב. למה המעבר הזה? למה המעבר הזה? למה זה בנוי ככה? בעצם... עוד פעם היה מעבר חשמלי, הפך לכימי, חזר לחשמלי, כן? כן. מעניין. כן. הסיבה למה זה כי התאים הם תאים נפרדים. כלומר, כל אחד מהם הוא... זאת אומרת, הקשר ביניהם הוא על ידי איזושהי עיסה כימית, נגיד? לא עיסה, יש שם נוזל שהוא מתווך את השליחים האלה. כלומר, השליחים עוברים בו בפעפוע. כן, אבל נגיד אפשר לתאר את זה כמו גולות, שיש איזשהו ים או ביצה שמקשרת אותם. מה זה, אז יש זרם חשמלי רגע, כי אני בשלב מסוים, סליחו לי, איבדתי אתכם, אתם יודעים, יש גם מוגבלות למוח שלי. יש זרם חשמלי, מצב כימי, ואז זרם חשמלי, ועל זה אתה שואל. כן, כן, למה כאילו, מה שהבנתי זה שאין קשר ישיר בין הזרמים החשמליים בשני איך אמרת, סינופטה? בין שני התאים. בין שני התאים. יש לנו תא שלי שמגיע עד הסינפסה, ותא אבל זה בעצם היופי, זה כמו שני אנשים שלוחצים, שצריכים להעביר מסר באמצעות לחיצת יד. אני אלחץ חזק, כי אני רוצה להעביר מסר מסוים, אבל יכול להיות שהבן אדם השני יחווה את זה או חזק יותר או פחות. כלומר, העברת התקשורת היא אפריורי, היא לא אחד לאחד, וזה כל העניין. כלומר, שאתה, במיוחד שני התאים יכולים לכוונן את הקשר הזה, כל אחד גם מצידו. אבל במיוחד התא השני אומר, אני מקשיב לתא הזה מאוד, או שהוא נותן לי מידע, אבל... בדיוק. תחשבו, יש דימוי מאוד מאוד יפה. אם אתם, יש לכם 100 סוכני בורסה, וכל אחד נותן לכם עצה כל יום מה לקנות ומה לא. עכשיו, אם יש מישהו שנותן לכם עצות מאוד טובות, אז אתם מקשיבים לו יותר. אז מקשיבים לו יותר. אתם לוקחים את דעתו. זאת אומרת, יש איזושהי תחרות או איזשהו, נגיד, דו-שיח כל הזמן, ואז האזור שכאילו, שאני רואה שהוא עובד יותר טוב, אני מחזק אותו. מחזק אותו ומפתח אותו. לגמרי, בדיוק, ככה זה עובד. לכל תא יש אלפי חיבורים, והוא כל יום, למעשה כל הזמן, אבל ממש כל יום,
אומר, אוקיי, החיבור הזה נתן לי את המידע הכי טוב, עכשיו אנחנו ישנים בלילה, בלילה המידע הזה מתחזק יותר מאחרים. דיברנו הרבה על כימיה.